כל הקופות בקומת היציאה, יש דוכן, בו קונים, בו ניתן לקנות פלאפל, שתייה, המבורגר, צ'יפס, מפליקיה. אממה, לפחית שתייה הם לא מספקים, לא קשית ולא כוס, וגם אין לה מיונז. אז רבותיי, אל תקנו באיקאה במקום הזה. אם אתם רוצים לאכול באיקאה, תעלו לקומת, למתחם של המסעדה, שם יש את הכל. ואגב, יש להם גם את המושג רפיל, שאתם יכולים למלא כמה פעמים שאתם רוצים את הכוס בשתייה.